Yo, this is Africa Danek. I say, yeah, hey. כולם מחר בקר לי בר 2 ב-Level Up הפקה של בזי ואלמו KGC סטייל ביגו פשנתי בית הזרה מתקרב אליה ולא אני מתקרב אליה לא יצא לי מזה כלום מתקרב אליה סומית של דנסה כולם בו רוגני הייתה תקרה מחוררי יאו, יאו, כולם בוזזים כל מה שקורה פה זה בגלל הרבידים כי אני מתקרב אליה לא יצא לי מזה כלום זה יזרוק לי את המייגי עדיין כבר בתחום יש לי מני מזומני אבל אני לא תחון את מיתרי הכל קורה מול קהל שחום עושה את הדנסול כי הדנסול הוא דיבור אם תשווה את הדנסול לסעם אז אני מחור כולם יודעים שעדיין עושה פה פצצות מקור גרעיני עד יאללה כולם תעשו את איתה לא כאן רוקדים את התקרה מחוררים כולם בוזזים כולם, ל-Level Up, מחר, הפקה של KGC. בקר לי בשתיים, ספרי גבי סל. אני אהיה שם, KGC יהיו שם. שנתי בית הזרה, שנתי בית הזרה יהיו שם. אני אהיה שם. KGC יהיו שם, הזרה הזרה יהיה שם, ושנתי שנתי יהיה שם. שנתי יהיה שם, ספרי גבי סל. בום בוקלה, אופק הדענק.